שלום לכולם, פרשת במדבר תשפ"ג. בפרשתנו אומר הרמב"ן שמטרת המפקד והמניין של עם ישראל הייתה אולי להודיע חסדו של הקדוש ברוך הוא, שעלו 70 נפש ורבו עד כדי כך. גם אנחנו נמשיך ונודה על ניסים מול עינינו בחסדי השם ושמירתו על עם ישראל. רק בחודש האחרון מעל 1,000 טילים, 2 הרוגים, אחד מהם פועל ערבי מעזה. חרבם תבוא בליבם לכל שונאי ישראל. מרגישים דז'ה וו, כי זה קורה וקרה שוב ושוב. הלימוד יהיה לזכות עם ישראל. תקציר הפרשה. ספר חדש, התחלה חדשה. שנה וחודש לאחר יציאת מצרים, מפקד נוסף לעם ישראל. פירוט שמות מנהיגי השבטים, ומספר הפקודים. סך הכל 603,550 גברים יוצאי צבא מגיל 20 שנה ומעלה. שבט לוי לא נכלל במפקד. מוסבר מהו תפקידם. עם ישראל לומד סדר וארגון בנסיעה ובחנייה. כדאי ללמוד סדר ואחדות ועבדים משוחררים טריים. מפת המיקום היחסי של השבטים לפי 4 רוחות השמיים. תולדות משה ואהרון. תפקידי הלוויים, הבכורות היו אמורים לעבוד בקודש ומפני שחטאו בעגל נפסלו. התפקיד עבר ללוויים שלא עבדו עבודה זרה. מפקד נפרד לבני לוי מבין חודש ומעלה. פדיון בכורות ישראל, עבודת בני לוי מגיל 30 עד 50. אהרון ובניו מכינים את כלי הקודש למסע, בני קהת נושאים אותם. זהירות מיוחדת נדרשת מהם, כדי שלא יטעו ולא ימותו בגישתם אל הקודש. נקודה למחשבה, איפה נעלמו לנו בניו של משה רבנו? אז שתדעו, הם מוזכרים בפרשה בצורה נסתרת מעט. איפה הם מוזכרים בפרשה? תשובה בשבוע הבא בלי נדר. רמז, הם מופיעים לפחות פעמיים. פתגם הפרשה. במדבר סיני, אם אין אדם משים עצמו כמדבר, אינו יכול לדע תורה ומצוות. אנחנו קוראים לזה היום להיות לוח חלק, טבולה ראסה. מי שמתגאה וחושב שיודע הכל או הרבה, קשה לו ללמוד משהו מאחרים או משהו חדש. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. מה גדולה מעלתה של התשובה? אומר הרמב"ן בסדר המסעות, ראובן, שהוא בעל תשובה מוקם בדרום, שממנו יוצאים תללי ברכה וגשמי ברכה, ורחמיו של הקדוש ברוך הוא באים לעולם כשעושים תשובה. הוא מסיים, התשובה היא שנייה לתורה, עד כדי כך. הכלי יקר מוסיף לגבי ראובן ואומר, שכל גבר רוח בוש מלהודות על האמת, וראובן הודה ולא בוש. דמיינו כמה באמת היה לו קשה להודות במעשהו כלפי אביו. מומלץ ביותר, סרטון מטלטל ומעורר השראה בנושא אחדות בעם ישראל. אחי. תודה ליוני. אורך פחות מ5 דקות, מומלץ ביותר. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, איש על דגלו באותות. מה הם האותות האלו? בעל הטורים, יעקב רמז, אות זה סימן, רמז בברכתו בסוף חייו, מי יהיה ראש כל דגל. אבן עזרא אומר שהיו ציורים וצורות ייחודיות לכל שבט לפי סמלו, למשל יהודה, אריה וכו'. רש"י כותב שהיה סימן וצבע מיוחד לכל שבט כצבע אבן החושן שלו. למעוניינים להרחיב, הרמב"ן מעניין ומומלץ שמוסיף עוד ועוד. טיפ שני לשולחן שבת, והחונים קדמה מזרחה וגומר. סדר החנייה והנסיעה רומז ל4 מדרגות שלמות האדם שמסדר הרמב"ם. קניין החוכמה, קניין המידות, קניין הגבורה, והכי פחות חשוב מכולם, קניין העושר. כך כותב הכלי יקר, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.